פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חוקת שנת תשע"ו. עוסקת הפרשה בתחילתה במצוות פרה אדומה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. רש"י בסוף ענייני פרה אדומה בפסוק האחרון מביא רש"י את דרשתו של רבי משה הדרשן. רבי משה הדרשן מבאר שכל ענייני פרה אדומה באים לכפר על חטא העגל, וכאן מונה רבי משה הדרשן: ויקחו אליך משלהם, כשם שהם פרקו נזמי הזהב לעגל משלהם, כך יביאו זו לכפרה משלהם. פרה אדומה משל לבן שפחה שטינף פלטין של מלך, אמרו תבוא עמו ותקנח הצואה, כך תבוא פרה ותכפר על העגל. אדומה על שם יעדים וקתולה, שהחטא קרוי אדום. תמימה על שם ישראל שהיו תמימים ונעשו בעלי מומין, תבוא זו ותכפר עליהם ויחזרו לתמותם. לא עלה עליה עול, כשם שפרקו מעליהם עול שמיים. וכך הרש"י הולך קטע קטע בשם רבי משה הדרשן ומבאר כיצד דיני פרה אדומה באים לכפר על חטא העגל. אני רוצה להקריא קטע אחד שבעזרת השם בסיום השיעור אולי נזדקק לו. אומר רש"י: ושרף את הפרה כשם שנשרף העגל, עץ ארז ועזו ושני תולעת, ג' מינים הללו כנגד 3,000 איש שנפלו בעגל. וארז הוא הגבוה מכל האילנות, ואזוב הוא הנמוך מכולם. סימן שהגבוה שנתגאה וחטא ישפיל עצמו כאזוב ותולעת ויתכפר לו. רש"י מביא בשם רבי משה הדרשן ששלושת המינים הללו כנגד 3,000 איש, ביור אחד ברש"י. הביור השני, שמי שחטא בחטא והיה כארז יביא תולעת ואזוב וינמיך את עצמו, אבל לזה זה יתכפר לו. אנחנו נראה בעזרת השם בלי נדר אולי בסיום השיעור לחבר את תחילת הפרשה ביחד עם סופה. מיד לאחר שהתורה עוסקת בענייני פרה אדומה, עוסקת התורה בפטירתה של מרים, י' בניסן. י' בניסן נפטרה מרים לבית עולמה. אומרת התורה: ותמת שם מרים ותיקבר שם. והיות והגמרא במסכת תענית אומרת ששלוש פרנסים טובים העמיד הקדוש ברוך הוא לישראל ונתן על ידם שלוש מתנות טובות, שזה הבאר בזכותה של מרים, המן בזכותו של משה והעננים בזכותו של אהרון, אומרים חז"ל: באותו רגע שמתה מרים הסתלק הבאר, ולכן לא היה מים לעדה, ויקהלו על משה ועל אהרון. כתוצאה מזה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו לקחת את המטה ולהקיל את העדה, אתה ואהרון אחיך, לדבר אל הסלע ולהוציא מים מהסלע. משה רבינו היכה את הסלע והתוצאה ידועה: ויאמר השם אל משה ולאהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. המה מי מריבה אשר רבו את בני ישראל את השם ויקדש בה. מיד אחרי שהיה הסיפור עם הבאר, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, הם מבקשים לעבור דרכו: נעברה נא בארצך, לא נעבור בשדה ובחרם. אדום לא נותן לו לעבור, ומשה רבינו מחשב מסלול מחדש, ויית ישראל מעליו. מיד לאחר מכן עוסקת התורה בפטירתו של אהרון הכהן.
פטירה שכידוע לכולם, פטירה שרק היו שם שניים, משה רבינו ואלעזר הכהן, וכבר דיברנו על זה, לא מצאתי לזה מענה, למה גם משה וגם אהרון לא זכו להלוויה. אהרון זכה להלוויה, מה שנקרא וירטואלית, הוא היה בהר, אף אחד לא היה איתו כשהוא היה נפטר, משה ואלעזר היו שם, אבל לא היה לוויה, לא לקחו את הגופה שלו, לא ליוו אותו, הוא מת בהר, וגם משה רבינו לא היה לו הלוויה, גם למרים, למי שזוכר דיברנו, שמי שמתעסק במרים היה משה ואהרון, אלה השניים שהתעסקו בה, והשאלה היא למה באמת כל בני אמרם לא זכו להלוויה, אינני יודע, אבל אמרו לי שבקבלה יש בזה ביור, אני לא, אין לי שיג ושיח בספרי הקבלה, אבל שם אמרו שיש ביור בעניין הזה. מיד לאחר פטירת אהרון השתלקו ענני הכבוד, הגיע מלך ארד, הוא עמלק, הוא בא להילחם עם ישראל דרך האתרים, וכידוע לכולם נלקח ממנה בשבי אחד, כמו שרשי מביא כאן. וישמע השם בכל ישראל, ויתן את הכנעני, ויחרם אתם ואת עריהם, ויקרא השם המקום חורמה. לאחר מכן עם ישראל מדבר כנגד המן, ודיברו על המן דברים לא טובים, והקדוש ברוך הוא העניש אותם בנחשים ושרפים, ובעצם כאן הגענו לסיומה של הפרשה. בסיומה של הפרשה עוסקת התורה בשני המלחמות האחרונות שניהל משה רבנו. מלחמה אחת כנגד סיחון, מלחמה שנערכה בחודש אלול, והמלחמה הבאה זו מלחמת אוג שנערכה בחודש תשרי לאחר חג הסוכות. אלה הדברים שאומר המדרש רבה בפרשת השבוע. מלחמת סיחון הייתה בחודש אלול, מלחמת אוג מלך הבשן הייתה בתשרי לאחר חג הסוכות, לאחר הרגל כלשון המדרש. היינו רוצים היום לעמוד על שני המלחמות הללו וקצת להרחיב בהם בסייעת הדשמיה, לפחות להתמקד בנקודה אחת מתוך כמה וכמה דברים שיש במלחמות האלה. דוד המלך בתהילים מזמור קוף למה? כן. כן. ها؟ ده لو חייב להיות שיש קשר ביניהם. הכלי יקר מדבר, שואל מה זה קשור אחד לשני. אז אומר הכלי יקר, מתמהם מתים היו צריכים להיטהר. המושג של הפרה אדומה, גם בלי חטא העגל היו צריכים להביא פרה אדומה, לטהר על העניין של טומאת מת. מתים היה גם כן בלי זה, אז לטהר מטומאת מת צריכים להיטהר. רק מה? אומר הכלי יקר, ברגע שהיו נטהרים מטומאת מת פעם אחת, לא היו צריכים יותר פרה אדומה. למה? כי אחרי מעמד הר סיני נאמר, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, אז יישארו קיימים לנצח. אם יישארו קיימים לנצח, אז לא צריכים עוד פעם להיטהר מטומאת מת. לאחר שחטאו בעגל, אז חזר הצורך בפרה אדומה פעם נוספת. אומר, למעשה צריכים רק פרה אדומה אחת, בלי קשר לחטא העגל, להיטהר מטומאת מת. מתי זה היה קורה? אומר הכלי יקר, במעמד הר סיני היו נטהרים ובזה נגמר העניין. זה שחידש מצוות פרה אדומה עם כל הדינים שלה, זה בגלל שנתחדש עניין עונש המוות. אומר הכלי יקר, ולא שלא היה מוות, לא שלא היה מוות בעולם, לא התפטרנו מעונש המוות. אומר הכלי יקר, אבל לא היה מוות אלא במיטת נשיקה. ומי שמת במיטת נשיקה, אומר הכלי יקר, זה לא מתמה. אלה הדברים של הכלי יקר להסביר את השאלה שלך. אבל פעם בשיעור לפני חג השבועות, אם אתה זוכר, נתנו שיעור למה מצוות פרה אדומה נאמרה במראה. למה זה חשוב להאמר במראה? למה זה לא יכול לתת במעמד הר סיני ביחד עם כולם? מה היה חשוב להקדים את זה? ביארנו למה צריך שבת ולמה דינים, למה כיבוד אב ואם, הסברנו. אבל למה פרה אדומה? אז נתנו על זה פעם שיעור לפני חג השבועות. אני רוצה להיכנס למלחמה של סיחון ואוג, משום שדוד המלך במזמור שנקרא הלל הגדול, מזמור קוף למדווה בתהילים, שאנחנו אומרים אותו בסייעת הדשמיה כל שבת, מדבר דוד המלך 26 קי לעולם חסדו כנגד, אומרת הגמרא, 26 דורות מבריאת העולם ועד מתן תורה, 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם, ועוד 6 דורות מאברהם ועד משה רבנו.
דוד המלך בוחר בפינצטה אחד אחד מה מונח בקי לעולם חסדו. וכמובן שכל מי שקצת לומד את מבארי התפילה או את מבארי התהילים מנסה להבין על מה דוד המלך מתמקד. אז כמובן הוא מודה על בריאת העולם, על השמש ועל הירח ועל הכוכבים. מכאן הוא מגיע למצרים ומודה שהקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים וטיבה בים את פרעה ואת חיליו, ומכאן מגיעים אל מה שאנחנו מדברים בפרשת השבוע. למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו, ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, ולאוג מלך הבשן כי לעולם חסדו, ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו כי לעולם חסדו. הבאנו פה כמה וכמה פסוקים ממזמור קוף למדבב בתהילים. אם אתה רואה שדוד המלך ייחד פעמיים תודה רבה על סיחון מלך האמורי ועוד מלך הבשן, מה שלא מצאת שהוא הודה על עוד מלחמה שהייתה בפרשה. יצא מלך ארד, זה עמלק, למלחמה. עם ישראל יצא ממצרים ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. לא מצאת למכה עמלק ברפידים כי לעולם חסדו, ויקה את הכנעני כי לעולם חסדו. לא מתייחסים לזה בכלל. הייתה מלחמה, היה עמלק, הייתה מלחמה, לא מתייחסים לזה. למי מתייחסים? מתייחסים לסיחון מלך האמורי ולאוג מלך הבשן. למה? אומר המדרש, ילקוט שמעוני, עוד תשין סמכי, פרשת השבוע. אמרו חכמים, קשים היו סיחון ואוג יותר מפרעו וחילותיו. סיחון ואוג בעוצמה שלהם היו חזקים יותר מאשר פרעו וחילותיו. וכשם שאמרו שירה על מפלתו של פרעו, כך היו ראויים לומר שירה על מפלתו של סיחון ואוג. אלא שבא דוד ואמר עליהם שירה, שנאמר, למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו וכולי. למה לא אמרו שירה? לא ניכנס לזה, לא זה השיעור שלנו עכשיו, אבל אומרים חז"ל, דע לך, שסיחון ואוג היו יותר חזקים מאשר פרעה. אנחנו מפרעה סבלנו הרבה שנים, היינו בגלות מצרים 210 שנים, מתוך זה 86 שנה עבודת פרך. אומרים חז"ל, אף אחד לא ברח ממצרים, חז"ל אומרים כמה היה קשה לברוח ממצרים. אבל על סיחון, בתורה לכאורה אתה לא רואה את הכוחות העצומים של סיחון, אתה לא רואה את הכוחות העצומים של אוג. יוצא, יצאו למלחמה, והקדוש ברוך הוא נתן אותם בידם. את העוצמות שלהם אתה לא רואה. אז הייתי ברשותכם רוצה קצת לעסוק בעניינים הללו שקשורים למלחמת סיחון ואוג, וללמוד כמה וכמה רעיונות נפלאים. אומרת התורה, פרשת השבוע, פרק כ"א, פסוק כ"א, וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי לאמור, אעברה בארצך, לא ניטה בשדה ובכרם, לא נשתה מי באר, בדרך המלך נלך, עד אשר נעבור גבולך. אומר בעל הטורים, הוא לא ביקש, בשונה מאדום, שקודם כתוב אעברה נא, כאן לא כתוב נא. אומר בעל הטורים, לא כתוב נא, הוא לא ביקש, הוא רק מסר הודעה. אומר, אדוני, אני עומד לעבור דרכך. הוא לא ביקש רשות, הרי אני מויסר מוידוי, אני עומד לעבור אצלך. ולכן, אומרת התורה, מיד יצא סיחון לקראתו, ולא נתן סיחון את ישראל לעבור בגבולו, ויאסוף סיחון את כל עמו, ויצא לקראת ישראל המדברה, ויבוא יהצה, וילחם בישראל, ויקהו ישראל לפי חרב, וירש את ארצו מארנון עד יבוק, עד בני עמון, כי אז גבול בני עמון. אומר רש"י, אתה יודע מה העוצמה של סיחון? אומר רש"י, אילו הייתה חשבון מלאה יתושים, אין כל בריאה יכולה לכובשה. סיחון היה לה מערך הגנה מסביב למדינה עם ביצורים וחומות, שגם מבפנים היו יתושים, אי אפשר היה לעבור את הביצורים שהיה מסביב למקום שנקרא חשבון. למה? חימשו אותה מסביב, הקיפו אותה מסביב עם כל כך הרבה חומות וכל כך הרבה
הגנות שאי אפשר היה לחדור, אז זה לא משנה מי הגר בפנים. הוא אומר רש"י, אם היה שם יתושים, אי אפשר היה להיכנס. ואם היה סיחון בכפר חלש, אין כל אדם יכול לכובשו, וכל שכן אם היה בחשבון. אומר, גם אם הוא היה גר במושב שמסביבו יש רק גדר תיל קטנה, למרות שזה גדר תיל קטנה, אף אחד לא היה יכול לחדור את הגדר תיל. כשאחד מרים מלמטה והוא עושה קפיצה, אי אפשר היה לחדור. למה? כי גר שם סיחון, ואף אחד לא יכול לכבוש את סיחון. יש לך מושג בגדולה של סיחון? אומר לך רש"י, אין לנו מושג בעוצמה שלו, וכאן היה סיחון בחשבון. נו, מי יכול לכבוש אותו? אמר הקדוש ברוך הוא, מה, אני מטריח את בניי על זאת לצור על כל עיר ועיר? ייכנסו לתוך חשבון, להיכנס להילחם בתוכו, צריכים להיכנס לחומות, צריכים לעבור בתוכו, לנהל מלחמה בתוך חשבון? מה פתאום? נתן בלב כל אנשי המלחמה לצאת מן העיירות, ונתקבצו כולם למקום אחד, ושם נפלו. הם יצאו לקראת ישראל למדבר, כמו שקראנו קודם, לא אתן לו לעבור בגבולו, יצא סיחון לקראתו, לאיפה יצא? למדבר. אני אעשה לו קבלת פנים. במקום שישאר בפנים, לא, יצא החוצה. שם הקדוש ברוך הוא נתן אותו ביד משה רבנו, וכולם מתו. מה נשאר? נשארו הנשים והילדים. הנשים והילדים נשארו בחשבון. אומר השינו, אז מה הבעיה? נשים וילדים בכמה דקות כבשו את המקום והיה הנחלה שלהם. טוב, אלה דברי רש"י. רבותיי, איך נלחמו? מה המלחמה? חרבות? חיצים? מה הייתה המלחמה? לא כתוב. דווקא כן כתוב בפסוק, אבל אני רוצה להביא את דברי המדרש. אני מקריא תנחום הישן, פרשת דברים, עוד חטא. וכיצד היו האמוריים מתים? אומר המדרש, אמר רב לוי, זימן הקדוש ברוך הוא שתי צרעות לכל אחד ואחד מהם. איך הם מתו? הגיעו צרעות, לא יודע לתת לכם דוגמה מה זה צרעות, דבורים, אני יודע, משהו כמו דבורים. דבורים. הגיעו דבורים, נכנסו להם לתוך העיניים, שנאמר, פסוק בפרשת עקב, וגם את הצירה ישלח השם אלוקיך בם עד אבוד הנשארים והנסתרים מפניך. אומר המדרש, והצירה פורחת ומכה אותו לתוך עינו, ומיד הייתה עינו יוצאת ומת. נכנס הצירה, הוציא לו את העין, הוציא לו את העין ומת. וזהו שאמר דוד המלך בתהילים, כי לא בחרבם ירשו ארץ וזרועם לא הושיע למו. לא היה חרבות, מה ג'וקים? הביא הקדוש ברוך הוא דבורים, הוציא להם את העיניים וזהו. נו, איך מוציאים את העיניים? מתים? לא מצאנו שמי שמוציא את העיניים שלו מתים. אז יכול להיות בשביל הפיניש השתמשו גם בחרבות, כן? אז יכול להיות, אבל למעשה בן אדם בלי עיניים לא יכול להילחם, אין לו שום סיכוי להילחם. הוציא לכל האמורים את העיניים, אז המלחמה הייתה קלה, אפילו הם החזיקו חרבות, אבל הם לא יכולים לעשות עם זה כלום. נו, עד כאן דברי חז"ל. פירוש הדבר שהמלחמה הזאת הייתה מלחמה לא קונבנציונלית. במלחמה הזאת היה מלחמת ג'וקים, הלכו עם צרעות והצרעות הוציא להם את העיניים, וזה היה המלחמה. אומרת התורה, ויקח ישראל את כל הערים האלה, וישב ישראל בכל ערי האמורי בחשבון ובכל בנותיה, כי חשבון עיר סיחון מלך האמורי היא, והוא נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו עד ארנון. מה זה? מה הפסוק הזה? באה הגמרא במסכת חולין דף סמך, מסכת בבא בתרא דף ע"ח, גיטין, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו שאסור לו להילחם לא עם עמון ולא עם מואב. אומרת התורה, אל תצר את מואב ואל תתגר במלחמה, כי לא אתן לך מארצו ירושה. נאמר אצל עמון, וקרבת מול בני עמון, אל תצורם ואל תתגר בם. אז אסור להילחם לא עם עמון ולא עם מואב. מה עושים? מה עשה הקדוש ברוך הוא? סיבב שסיחון יכבוש את המקום שהיו שם עמון ומואב, ואז כשסיחון ואוג מלך הבשן
כבשו את המקומות האלה, באו ישראל וכבשו את המקומות האלה מסיחון ואוג. אומרים חז"ל, אמון ומואב תיהרו בסיחון. פירוש הדבר, שהיה אסור להם לכבוש את אמון ומואב. אסור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לסיחון, בבקשה, תוציא אותם משם, תטפל, הוציא את אמון ומואב החוצה, ואז באו ישראל ולקחו את הנחלה שלקחו סיחון ואוג מאמון ומואב. אלה הדברים שהתורה אומרת לנו כאן. רבותיי, אני רוצה להיכנס להסבר של המזמור קוף למדווה בתהילים לפני שנמשיך. אומרת לנו דוד, אומר דוד המלך, ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו כי לעולם חסדו. מה זה החלוקה? אומר הספר חזק ואמץ ליבך, דבר נפלא. למה הקדוש ברוך הוא הוציא את סיחון להילחם בחוץ? כי דרכם של אומות העולם, שהם יוצאים למלחמה, הם לא יודעים מה הולך להיות. הם צריכים תמיד להיות מוכנים, שאם חס וחלילה כובשים אותם, האנשים שכובשים אותם לא ייקחו לנחלה את המקום שהם גרו. אז מה הם היו עושים? אומר המדרש בפרשת בשלח, אומר המדרש, שעם ישראל יצא ממצרים, כולם שמעו מזה. ים סוף נפקע, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד, נמוגו קודש וכנען, טיפול עליהם הם עתה בפחד. אומר המדרש תנחום הפרשת בשלח, כיוון ששמוע כנענים, שעם ישראל יצא ממצרים, מה המסלול? הולכים לארץ ישראל. מה המרחק מיציאת מצרים עד ארץ ישראל? אומרת התורה, מחורב עד ארץ ישראל זה 11 יום. 11 יום מחורב, דרך הר סעיר, עד קדש ברנע. 11 יום. הקדוש ברוך הוא רצה להביא אותם מהר, אמר בשלושה ימים אני מכניס אותם. זה מהר חורב. ממצרים זה עוד כמה ימים. בסדר? שבועיים, שלושה, ארבע שבועות, עם ישראל מגיע. אומר המדרש, מה עשו הכנענים? עמדו ושרפו את הזרעים, ועקרו את האילנות, וקצצו את הנטיות, וסתרו את הבניינים, וסתמו את המעיינות. הם יבואו לפה, כלום לא יהיה. אין מעיינות, אין מים, אין אילנות, אין כלום, אדמה חרוכה, כלום לא יהיה. נו, איך אפשר להיכנס לשם? איך אפשר להיכנס? הם חשבו שהם הולכים מפה. הם הולכים, אף אחד לא ייהנה מהבילה שלי. הפציצו את זה. נו, אמר הקדוש ברוך הוא, מה, אני אביא אותם למקום הזה? הבטחתי לאברהם אבינו, אומרת התורה, בספר דברים פרק ו', והיה כי ביאך השם אלוקיך אל הארץ, אשר נשבע לאבותיך לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נתת. אומר הקדוש ברוך הוא, הבטחתי לך בתים טובים, אילנות, בתים מלאים כל טוב. נו, אם באים עם ישראל למלחמה, מה הם עושים? משחיתים את הכל? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לסיחון, אני לא אתן להם להילחם בתוכו. כי אם עם ישראל ייכנס למלחמה בסיחון, מה תהיה התוצאה? הם יהרסו את כל הבתים, המלחמה תלך בתוכו, יחרבו הרחובות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תנהלו מלחמה במדבר. במדבר! אם המלחמה תהיה במדבר, מה תהיה התוצאה? הבתים יישארו שלמים, המעיינות שלמים, האילנות שלמים, אף אחד לא יעשה כלום. אומר דוד המלך, בוא נודה לקדוש ברוך הוא. על מה? ונתן ארצם לנחלה. הקדוש ברוך הוא סידר שהמלחמה הזאת תהיה בלי שום כדור. המלחמה תהיה בחוץ בכלל, לא במדינה עצמה. למה? כדי לשמר את המקום הזה שלם, בלי שאף אחד שבר אותו. ולמה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עשה את זה למען המטרה. המטרה, כדי לתת את זה נחלה לישראל עבדו. ולכן הוא אומר, ויתן להם ארצות גויים, ועמה לאומים יירשו, כי הקדוש ברוך הוא רצה שנירש את המקום כשהוא מסודר, עם העיינות, עם בתים, אז לכן הקדוש ברוך הוא עשה שהמלחמה תתנהל בחוץ. אלה הדברים הנפלאים שראיתי בספר שנקרא חזק ואמץ ליבך. בא בעל מחבר ספר מרכבת פרשס דרוכים לבעל המשנה למלך על הרמב״ם במאמר שנקרא דרך הקודש דרוש זין, ושואל כמה וכמה שאלות מאוד יפות, ואני רוצה לפני שנתחיל בביור העניין לבאר את הרעיון שלו. הוא שואל שאלה מאוד יפה. כתוב בפסוק, למכה מלאכים גדולים כי לעולם חסדו.
ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו. אחרי זה סיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, אוג מלך הבשן כי לעולם חסדו. מי זה המלכים הגדולים ומי זה המלכים האדירים? מי אלה? סיחון ואוג. אז דוד המלך חוזר על סיחון ואוג פעמיים? למקם מלכים גדולים כי לעולם חסדו זה סיחון, ויהרוג מלכים אדירים זה אוג, ואחרי סיחון מלך האמורי ואוג מלך הבשן? ייתכן לומר שזה חוזר פעמיים? מה? רבותיי, מי זה המלכים גדולים והמלכים אדירים? אומר רשי, אומר רשי, למד א' המלכים, 31 המלכים. מי זה 31 המלכים? תפתחו ספר יהושע. שואל אם ככה הספר פרשת דרכים, אומר אני לא מבין. אם אליבא דרשי שהמלכים הגדולים והאדירים זה 31 המלכים, אז זה לא הסדר, נכון? איך זה להיות כתוב? לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, לאוג מלך הבשן כי לעולם חסדו, ואחרי זה מלכים גדולים ואדירים. למה? כי קודם כל היה מלחמת סיחון ואוג, ואחרי זה מלחמת 31 המלכים. איך אתה אומר תודה רבה על המלכים והאדירים עוד לפני שכבשת אותם? שאלה ששואל הספר פרשת דרכים. שאלה נוספת, הוא שואל למה כתוב פעמיים ונתן ארצם לנחלה? כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו. זה אותו דבר. תכתוב, נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שתי שאלות נפלאות של הספר פרשת דרכים. והוא מסביר את הדברים באופן נפלא על פי מה שאמרנו. למקם מלכים גדולים ויהרוג מלכים אדירים, הכוונה לכנען, עמון, מואב ואדום. לזה הוא מדבר. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא שלח את סיחון ואוג כדי להרוג את עמון ומואב, ויהרוג, אומר את התורה, מה אומר דוד המלך, מלכים אדירים, מי אלה? מלך מואב ומלך עמון, אלה המלכים. מי הרג אותם? לסיחון מלך האמורי ולאוג מלך הבשן, שמה הם עשו? הם הרגו את עמון ומואב. מה הייתה התוצאה? ונתן ארצם לנחלה. הקדוש ברוך הוא נתן את המקום שגרו עמון ומואב, נתן את זה נחלה למי? לסיחון ולאוג. למה? נחלה לישראל עבדו. כי אחרי זה ישראל עבדו, יכלו לכבוש את סיחון, יכבשו את סיחון, קיבלו את המקום הזה לנחלה. למי זה היה נחלה? אומרת התורה, בסוף פרשת מטות, אומרת התורה. ויתן להם משה לבני גד ולבני ראובן, ולחצי שבט מנשה בן יוסף, את ממלכת סיחון מלך האמורי וממלכת אוג בבשן. אז מי קיבל את זה? מנשה ואפרים וחצי שבט מנשה קיבלו את זה. אז זה מה שהוא אומר. ונרצם ארצם נחלה. איזה ארצם? את עמון ומואב הוא נתן נחלה לסיחון ולאוג. מה המטרה? המטרה הייתה לתת נחלה לישראל עבדו. מי זה? ראובן וגד וחצי שבט המנשה. עד כאן הביור הנפלא של בעל מחבר ספר פרשת דרכים. רבותיי, הייתי רוצה להיכנס, גמרנו את סיחון, אני רוצה להיכנס למלחמת אוג מלך הבשן. מלחמת סיחון הייתה מלחמה, איך אומרים, לא עבדו הרבה, באו ג'וקים, נכנסו להם בעיניים, הוציא להם את העיניים, נגמר. מלחמה שלא היה הרבה עבודה. אצל אוג מלך הבשן הייתה מלחמה קצת יותר קשה, קצת. שם לא באו ג'וקים. כאן משמע שהמלחמה הייתה מלחמה. ואני רוצה קצת לעמוד על המלחמה הזאת. ויפלו, מה? כן, תכף אנחנו נקרא. ויפנו ויעלו דרך הבשן, ויצא אוג מלך הבשן לקראתם, הוא וכל עמו למלחמה אדרי. ויאמר השם אל משה, אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו, כאשר עשית לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון. רבותיי, הייתכן לומר שמשה רבינו מפחד? ממה אתה מפחד? ממה אתה מפחד? מה, סיחון היה יותר קטן מאשר אוג מלך הבשן? לא היה יותר קטן. סיחון, אמרנו, אם היה גר בחשבון, ג'וקים היה שם, אי אפשר להיכנס. אם סיחון היה גר בכפר, אי אפשר לכבוש אותו. עד מסיחון הוא לא פחד.
מה קרה מאוג מלך הבשן? הוא כן פחד. אז חז"ל במדרש, כן, ממה? למה? הבנתי. אתה יודע מה היה הגובה שלו? 90 מטר? 30 מטר? איך הגעת? לא. כגובה הרזים. כמה זה הגובה של הרזים? לא. אז רבותיי, תכף אנחנו נראה. סיחון לא היה פחות גבוה ממנו. הם היו אחים. אמנם לא מאותו אמא, אבל מאותו אבא. חז"ל מביאים את הגובה של סיחון, אומרים חז"ל שלא היה בניין שהיה יותר גבוה ממנו. נו, אני לא יודע מה היה הגובה של בניינים שהיה אז. לא היה להם שם, אני יודע, את שם מגדלים במנהטן. נו, לא יודע מה היה הגובה של הבניינים. המיטה של אוג אנחנו יודעים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם הייתם שואלים אותי אתמול, לא הייתי יודע. היום בבוקר בסייעתא דשמיא, לקחתי ילקוט שמעוני, חיפשתי משהו. בילקוט שמעוני, שואל ילקוט שמעוני, כמה אכל אוג ביום? שמעתם פעם שאלה? כמה אכל אוג ביום? אז מישהו אמר לי, שבילקוט שמעוני, לא בילקוט שמעוני, בילקוט מעם לועס כתוב, לא ראיתי בפנים, כך אמר לי מישהו מקודם, שהוא היה לוקח דגים ומחמם אותם על השמש. שם אותם ככה, כי הוא היה קרוב לשמש, היה מחמם אותם. לא ראיתי בפנים, אני אומר לכם על פי שמוע. מה שראיתי בעיניים שלי, כמה מאכלו של אוג ביום? נותנים הערכה. רבותיי, אין פה עבדי עתיקנית, כמה? שתי טון? על בי איזה חשבון עשית את זה? הוא שואל אם שתי טון זה רק הביצים. מה כך שתי טון? רבותיי, אני מקריא לפניכם ילקוט שמעוני או תשס"ה, סוף פרשת חוקס. פרסות רגליו של אוג 40 מיל. ומה הייתה אכילתו? 1,000 שברים ביום. כמה? מי אמר פה שתי טון? שתי טון היה רק הלפתן. 1,000 שברים ביום. אני לא יודע כמה שוקל שור. כמה שוקל שור? חצי טון, בן פורת יוסף. חצי טון שור אחד. נו, בן פורת יוסף, 10 שברים. כמה? 5 טון. נו, 20 שברים, 10 טון. איפה אתה מגיע? 1,000 ביום, בן פורת יוסף. נו, לא פחד מכולסטרול? נו, רבותיי, זה היה מאכלו של אוג מלך הבשן ביום. נו, מה אתה מפחד ממנו? מסיחון הוא לא מפחד, ממנו הוא מפחד. נאמר, אל תירא. מה? מרוחניות. טוב, אתה אומר שהוא לא מפחד מגשמיות. תכף נראה, מה? כן, לא, שמה? גלגול של נוח? לא, לא גלגול, היה בתיבה של נוח, לא בגלגול של נוח. נו? לא יודע, אני רק אומר תכף, בוא נראה מה אומר המדרש. מדרש רבה בראשית רבה פרשה ע"ו. שני בני אדם הבטיחן הקדוש ברוך הוא שלא לפחד ונתיירו. הבחור שבאבות והבחור שבנביאים. הבחור שבאבות זה יעקב אבינו, שנאמר כי יעקב בחר לא יה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי עם האח ושמרתיך בכל אשר תלך, ובסוף נתיירא, שנאמר וירא יעקב מאוד ויצר לו. הבחור שבנביאים זה משה רבינו, שנאמר לולא משה בחירו אמר קדוש ברוך הוא יהיה עמך, ולבסוף נתיירא, שנאמר ויאמר השם אל משה אל תירא אותו. אין אומרים אל תירא, אלא למי שנתיירא.
שואל רבי יונתן אייבשיץ, איך יכול להיות שמשה רבינו מפחד? הרי נאמר פסוק במפורש בתורה, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. אומר הרמב״ם הלכות מלכים פרק זין הלכת את וב, אסור לאדם להתיירא במלחמה. אומר הרמב״ם, ולאחר שנכנס בקשרי המלחמה יישען על מקווה השם, על מקווה ישראל ומושיעו בעצרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו, ולא יירא ולא יפחד ולא יחשוב לא באשתו ולא במניו, וימחה זיכרונה מליבו ויפנה מכל דבר למלחמה. והמתחיל לחשוב ולערר במלחמה ומביל את עצמו, עובר בלא תעשה. אומר הרמב״ם, הייתכן שמשה רבינו פחד? שואל רבי יונתן אייבשיץ, לב בתורה שאסור לפחד. נו, בא מדרש רבה, פרשת השבוע שלנו, פרשה יוטט, אות למד בית. אומר המדרש, כשבא משה לעשות מלחמה, נתיירא ממנו, פחד. אמר משה, אני בן 120 שנה, וזה יותר מ-500 שנה. אני בן 120, הוא כבר בן 500. אילולא שהיה לו זכויות, לא היה חי כל השנים האלה. אמר משה, מה? הוא בן 500? איך יכול להיות? אני בן 120 שנה, כותבוך אמר, אתה הולך למות. זה בן 500 שנה ועוד לא מת? כמובן יש לו זכויות. בלי זכויות הוא לא היה חי. תגיד לו, אוכל חסה? חסה כנראה זה לא אריכות ימים. אני רואה שהפרות אוכלות חסה ונשארו שמנות ומתות מהר. אז זה לא ראיה שחסה עושה משהו. נו, שואל משה רבינו, איך יכול להיות? חי כל כך הרבה זמן, יש לו זכויות. בא מיד שם הרשש ואומר, זה טעות. אוג לא היה בן 500. אוג היה בן 832 פלוס. למה? כי אוג מלך הבשן, אומרת הגמרא מסכת זבחים קוף י' ג', היה בתיבה, ישב מחוץ לתיבה והכניס את האב שלו בתוך התיבה ונשם מתוכה. אם אתה סופר, אומר הרשש, מהמבול עד המפגש עם משה רבינו, זה 832, אומר הרשש, והרי הוא לא היה שם בתור תינוק שהגיע מעיני הישוע, הוא כבר היה נולד כמה שבועות קודם לכן, אז הוא כבר היה בן כמה שנים, אז הוא היה 832 פלוס, אז מה אתה אומר 500 שנה? בא שם המהרזו ואומר, הוא צודק הרשש, אבל אני אגיד לך איפה הטעות. הטעות היא שבמדרש עצמו היה כתוב, הוא בן משה רבינו לבנו 500 שנה. הוא אומר, לא היה כתוב 500, במדרש היה כתוב חטא מאות שנים. חטא מאות שנים זה 800. אבל מה עשה הבוחור הזצר? הוא ראה כתוב חטא, אמר, מה חטא? אף אחד לא יבין מה זה חטא. נתקן את זה, כנראה הוא קיבל על כל עוד שקל, אז הוא הוסיף שזה עוד מם ושין, ואמר, יופי, נהיה חמש. אבל מה שהכתוב במדרש, הכתוב חטא, עד 800 שנה. רבותיי, אח שלו קוראים לו סיחון. סיחון זה אח שלו. בן כמה היה סיחון? מה? למה? שהיה בן 700 שנה? לא ראיתי את המדרש. אני לא יודע, הוא היה פחות מאוג. נכון? אז אם הוא נולד בתוך התיבה, אם הוא נולד בתוך התיבה, כך כתוב, דעסקן עם בעלי התוספות, פרשת השבוע, אז הוא היה כמה שנים פחות ממנו, 50 שנה, 100 שנה, בסדר, אז היה בן 750, 700, הכל הולך, בסדר גמור. רבותיי, ממה הוא פחד? הוא אמר, הוא זקן, אם אולי לא זכויות, אולי החי. בסדר גמור. בא המדרש, אותו דבר, פרשה יוטט, עוד למד בית. ממה פחד? אמר משה רבינו, אני לא יודע מה עם ישראל עשו במלחמה הקודמת. הרי המלחמה הקודמת הייתה מול סיחון. מי יודע, אולי הם חטאו? הוא לא פחד מאוג. הוא פחד שהם עם ישראל חטאו במלחמה. ונאמר בתורה, שאם עם ישראל חוטא במלחמה, הוא נופל במלחמה. לכן במלחמת מדיין, אומרים חז"ל על פסוק בשיר השירים, אומרים חז"ל, שינייך כעדר הרחילים שעלו מן הרחצה, שכולה מתאימות ושכולה אין בהם. אומרים חז"ל שיצאו למלחמת מדיין ואף אחד לא חטא ושכולה אין בהם. פירוש הדבר, אמר משה רבינו, המלחמה הקודמת הייתה באלול, מי יודע אם חטאו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כולם יצאו מהמלחמה הזאת, אף אחד לא חטא, הכל בסדר גמור, אל תראה אותו. עד כאן דברי המדרש בפרשת השבוע. רבותיי, בפרקי דרבי אליעזר, בפרק ט"ז, כתוב שאוג מלך הבשן הזה הוא בכלל אליעזר עבד אברהם.
לא פחות ולא יותר. אומרים חז"ל, פרקי דרבי אליעזר, פרק ט"ז, בשעה שנמרוד זרק את אברהם אבינו לכבשן האש, זרק אותו לכבשן האש, יצא החוצה בשלום, כל מי שהיה שם נתן לו מתנות. אומר המדרש, ואף נמרוד שזרק אותו לתוך כבשן האש נתן לו מתנה. אמר לו, כך, הנה יש לי עבד, לעבד שלי קוראים אליעזר, קח אותו מתנה. במדרש אמר, הוא עבד שלו. במדרש שנקרא דברי אגדה כתוב שהוא היה בן שלו, נתן לו את העבד שלו ואמר לאברהם, זה יהיה עבד שלך. אומר המדרש, פרקי דרבי אליעזר, ועמד נמרוד וכתב את עבדו אליעזר לאברהם, וכשגמל חסד עם יצחק בנו ומצא לו את השידוך, הוציאו אברהם אבינו לחירות, אמר לו, אתה משוחרר, ונתן לו הקדוש ברוך הוא שכרו בעולם הזה כדי שלא יקבל שכר בעולם הבא. מה נתן לו שכר? נתן לו להיות מלך, זהו עוג מלך הבשן. פרקי דרבי אליעזר, פרק ט"ז. רבותיי, אם זה נכון, וכמובן שזה נכון, אפשר לתרץ למה אומר המדרש 500 שנה. כי מאברהם אבינו ועד משה רבנו יש לך 500 שנה. אז צודק המדרש שאמר 500 על פי המדרש הזה. רבותיי, אבל המדרש הזה סותר מדרשים אחרים. למה סותר מדרשים אחרים? משום שבמדרש שנקרא דרך ארץ זוטה, אומר המדרש שהיו 9 אנשים שעלו לגן עדן בשלמותם, אחד מהם זה אליעזר, עבד אברהם. אז איך הוא עלה לגן עדן שלם, אם הקדוש ברוך הוא נתן לו פה לתת לו שכר כדי להרוג אותו, ואיך ייתכן שמשה רבינו הרג אותו, אם אתה אומר שהכוונה שהוא עלה שלם? רבותיי, בא רבינו בחיי ואומר דבר מאוד פשוט. אומר רבינו בחיי, דע לך שכל מי שהיה מלך בבשן קוראים לו אוג. היו כמה אוג? היה אוג שהיה בתיבה והיה מלך הבשן. אליעזר עבד אברהם גם היה מלך הבשן. היה כל מיני מלך הבשן. כל מי שהיה, כמו פרו, פרו הראשון ופרו השני, אותו דבר היה גם באוג. היו כמה אוג, הוא אומר, וזה יכול להיות משפחה שלו, קרובים שלו, הכל יכול להיות, אבל זה לא אותו אחד. טוב, מתרץ לנו את זה רבינו בחיי באופן נפלא. בא הזוהר הקדוש בפרשת השבוע ואומר הזוהר, שמה שפחד משה רבינו מאוג מלך הבשן, כיוון שאוג מלך הבשן היה מבני ביתו של אברהם אבינו, ובשעה שאברהם אבינו מעלה את עצמו הוא נימול, נימולו איתו כל אנשי ביתו, ובין הנימולים היה אליעזר עבד אברהם, הוא אוג מלך הבשן. אמר משה רבינו, מה הוא מהול? אני לא אצליח לגבור עליו. לכן הוא לא פחד מסיחון, הוא פחד מאוג. למה? כי היה לו עוד ברית מילה, והמילה נקראת בשם עוד. לכן אמר לו, אל תראה אותו, אל תראה את העוד שבו. מה העוד שבו? ברית מילה. אמר לו, אל תפחד. אלה הדברים שאומר הזוהר בפרשת השבוע. בא אלשיך הקדוש בפרשת דברים ואומר אלשיך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתרגש ממנו? הוא נימול, אז מה? א' כל הוא נימול ולא פרה, הוא רק נימול ולא פרה. דבר נוסף, דע לך, אומר הקדוש ברוך הוא, לך יש יותר זכויות ממנו. למה? כי כשיצאו ישראל ממצרים, מי מעל את כל היוצאים ממצרים? אומרים חז"ל, משה מעל, אהרון פורע ויהושע מוצץ. אז משה רבינו מעל את כולם. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אתה מפחד? יש לך המון זכויות. למה פחד משה רבינו? כי היות ועם ישראל לא מעלו במדבר, אומר אלשיך הקדוש, אז היה להם תביעה, לא מעלו, הנה אוג נימול. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יש לך הרבה זכויות, מעלת אותם, אין לך מה לפחד. אלה הדברים שאומר אלשיך הקדוש, דברים שכתוב בזוהר. מצאתי דבר מאוד יפה בבני איסוסחור בפרשס ראה. זה לא הבני איסוסחור, זה אגר דקלה, אבל הספר, בעל המחבר ספר, זה בעל הבני איסוסחור הידוע. אני רוצה להקדים הקדמה לדבריו, לפשט אותו, לפני שניכנס לגוף העניין. אומר האגרא דקלה, אם בן אדם מרגיש פתאום פחד, פתאום מרגיש פחד, תדע לך שהקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותך אליו. אם אדם פתאום מרגיש פחד, לא עליכם ולא על אף יהודי, פתאום בן אדם מרגיש לא טוב, לא טוב, הוא נכנס ללחץ. אתם יודעים, מיד מישהו כואב לו הבטן, מה הוא? מיד הוא פוחד, כבר קונה צוואה, מתחיל לצוואה, מתחיל לקנות חלקה, כולם בלחץ היום. יש לו בונקלה הכי קטן, הוא קם בבוקר, מרגיש שזה בונקלה, אומר, זהו, נגמר. מי יודע איזה צמחים צומחים לי פה? כבר, היום כולם בלחץ.
לחץ. מה קורה כשבן אדם נכנס ללחץ? ומיד השחרית שלו אחרת, המנחה אחרת, הערבית אחרת, ברוך השם. למה? אתה מתפלל. כשאתה לא בלחץ, אז השחרית, איך אומרים? זורם. אבל אם ברוך השם אתה בלחץ, אז המנחה מנחה. מתחילה מהקורבנות, מתחיל מפתח אליהו, נגמר אחרי עלינו, עוד אומרים פרק משניות, ונשארים לתהילים. נו, ברוך השם, מה קרה? ברוך השם, אני יודע, יש לי קצת לחץ, אני יודע. זה לא רק רפואי, זה גם ממוני. אם בן אדם יש לו ביזנס ומשהו לא בסדר עכשיו, אז הוא מבין שהוא צריך להתפלל, אז המנחה נראה. שהיה לו עסקים, ברוך השם, מלאים כל טוב, אז המנחה תפס אותה, מה שנקרא, מנחה היא לעשיו. תפס אותה ככה. 5 דקות יצא החוצה, אבל אם בעסקים חורק, הולך למנחה, אומר, אפילו אליהו הנביא לא נענה, אלא במנחה. נו, ילך למנחה עכשיו, הוא הולך לעשות מה שעשה אליהו הנביא. נו, ברוך השם. רבותיי, אספר לכם סיפור, שמעתי אותו מרבנו רבי יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה. הוא סיפר שבשכנותו היה גר יושב ראש ההסתדרות בבני ברק. יושב ראש ההסתדרות, לא יודע את השם שלו. בקיצור, היה גר, הוא אומר, היה ספרדי, אבל ספרדי בור ועם הארץ. וזה דבר נדיר. למה? כי ספרדים בדרך כלל, יש להם כולם, יש להם ידע. א' כל הם קוראים בתורה כולם, מקטנותם. התימנים קוראים בתורה, אם זה, הם יודעים לצטט פסוקים בעל פה, וטאץ' ותרגום. יודעים, יודעים את החומר. ילדים אומרים שיר השירים בקולי קולות, לפני תפילת קבלת שבת, כל ילד אומר פסוק. אין, אתה שואל אשכנזי, איפה כתוב כפלח הרימון רקתך? הוא אומר שחושבים שאומרים את זה בראש השנה, לפני שאוכלים רימון. הוא לא יודע מי רקתך, איפה יש רימונים, הוא לא בעסק. אתה שואל ילד ספרדי בן 10, הוא יודע מיד איזה פרק, איזה פסוק, אמר איזה שבת שעברה בקולי קולות, הוא יודע. נו, ספרדים, ברוך השם, יודעים. הוא אומר, זה הספרדי, בור ועם הארץ, בור ועם הארץ, לא ידע כלום. ידע שיש שבת, ידע יום כיפור, אבל איך מחזיקים את המחזור, ככה או ככה, הוא לא ידע. הוא אומר, היה פשוט כזה בור. הוא אומר, כל פעם שהייתי אומר, פוגש אותו, אומר לו, הלו, ויקטור, תשים עליך תפילין, שלא תהיה קרקבת דלא מנח תפילין. אמרתי לו, כמה זמן לוקח תפילין? כמה זמן? 2 דקות בדיוק. עד שאתה מתגלח, 2 דקות תפילין, 2 דקות. שים, ככה, תגיד, שמע ישראל השם, אחד, תוריד אותו. אפילו עד כפה, תשאיר אותו ככה פתוח, שמחר לא צריך בזמן. תשאיר אותו בשקית. בראבו. דיברתי ללמפה, הוא אומר. שום דבר לא עוזר, אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. יום אחד, אומר רב גלינסקי, חלפו שנים. יום אחד אני חוזר מישיבת סלובודקה, יורד לרחוב הרב קוק, נכנס, אני רואה אותו במרפסת עם תפילין. תפילין עם סידור. אמרתי, תפילין עם סידור? תראה, הרב גלינסקי, מדבר 10 שנים, בסוף זה נקלט. אתה רואה? בסוף נתפס. לא, נתתי לו להתפלל, בערב אני פוגש אותו למטה, מתחת לבניין. ולא, ויקטור, מה קרה? ראיתי אותך עם תפילין, זה אתה או אח שלך? אומר לו, זה אני. מה זה? אומר, חזרת בתשובה? אומר, אני מקווה שאני מתחיל, הוא אומר. מה קרה? הוא אומר, תשמע, אני כבר כמה ימים לא מרגיש טוב. לא מרגיש טוב. כואב לי הבטן, הלכתי לרופא, שלח אותי לחוקן בריום. עשיתי את זה, הבאתי לו את הבדיקות, הוא אומר, שמע, זה לא נראה טוב. אני שולח אותך לאיזה חירוק של בטן, נראה מה לעשות איתך. נכנסתי ללחץ. אמרתי, רב גלינסקי אמר, לשים תפילין. שמתי יום אחד תפילין, אמרתי, נחבר לבורא יתברך, אולי יושיע אותנו שנתנו לי בכלל פענוח של צילום של מישהו אחר בכלל. נו, זה יכול לקרות? אז התפללתי, ברוך השם, כמו שצריך. רב גלינסקי אומר, תמשיך גם מחר, בעזרת השם, תראה ישועות. אומר רב גלינסקי, עליתי הביתה, אמרתי, הרמתי ידיי כלפי מעלה, אמרתי, ריבונו של עולם, דע לך שכולם אוהבים אותך, רק חסר להם כאבי בטן. אין אחד שלא אוהב אותך. רבותיי, אני חוזר לאגרא דקלא. אומר האגרא דקלא, אם אחד מרגיש שהוא משהו בלחץ, הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. ברוך השם, אומר, מזמן לא התפללת מנחה כמו שצריך, אולי תיכנס אצלי, תתפלל מנחה איזה 30 דקות, איך זה בא? או, יש לו כאבי בטן. יש לו כאבי בטן, הרופא אומר לו, איך תעשה? בדיקה, הוא חוזר מהבדיקה, ישר מהסוטה, מגיע למנחה, אז זה לא מנחה של 2 דקות. יש לו כבר את השקית של הסוטה ביד, אז המנחה ארוך, 45 דקות. כבר מנחה של יום כיפור אחרי צהריים, נו? אז זה מנחה כמו שצריך. אם אתה מרגיש לחץ, אומר אגרא דקלא,
הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. אומר האגרא דקלא, מוישה רבינו מגיע לסיחון, הוא לא מפחד. מגיע לאוג מלך הבשן, הוא מתחיל לפחד. אומר משה רבינו, רגע, אם אני מפחד, מה זה אומר? אם אני מפחד, אז מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתקרב אליו. אם הוא רוצה שאני אתקרב אליו, פירוש הדבר? פירוש הדבר? שאני רחוק ממנו. הייתכן אני רחוק מהקדוש ברוך הוא? אם אני קרוב אליו, לא צריך להביא לי פחד. אז משה רבינו נבהל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תראה אותו. אומר, הדבר ראשון, אל תפחד. זה לא בגלל שאתה מפחד, בגלל שאתה לא קרוב אליי. אלא מה? אני אגיד לך למה אתה מפחד ממנו. אתה יודע מי נמצא בו? בתוך אוג מלך הבשן, תמונה נשמתו של תנה. ואתה מפחד מהתנה הזה. איזה תנה נמצא אצל אוג מלך הבשן? ها؟ מי? יכול להיות. יכול להיות שהתנה היה בתוך השור והוא אכל אותו. אין לי מושג. אתה מדבר על פרתו של רבי לזר? טוב. רבותיי, אני אומר מה כתוב באגרא דקלא. אומר אגרא דקלא, ומצאתי בארי הקדוש בשער הגלגולים, הקדמה למד חט, שהיה מוישה רבינו מתיירא מאוג מלך הבשן, לפי שהיה בו ניצוץ של קדושה, והוא התנא שמעון בן נתנאל. ראשי תיבות בשן, שמעון בן נתנאל. אז מה הוא פחד? מה פחד? משום שהמשנה באבות בפרק ב' אומרת, חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, אחד מהם קוראים לו שמעון בן נתנאל, הוא היה מונה שבחם. רבי יוחנן בן זכאי אמר עליהם שבח. מה הוא אמר על שמעון בן נתנאל? מה היה שמעון בן נתנאל? מה? פרקי אבות, לא שאלתי משניות מכשירים. מה? מעיין המתגבר זה לא רבי שמעון בן נתנאל. זה רבי לזר. לא בורסות שאינו מאבד טיפה, זה רבי לזר בן הורקנוס. הבאת את כולם, מי נשאר לנו עוד? רבי שמעון בן נתנאל ירח חטא. ירח חטא שמעון בן נתנאל. אז אם הוא ירח חטא שמעון בן נתנאל, נכנס באוג מלך הבשן, מישהו ירח חטא, מה הוא מקרין החוצה? פחד! אז אם הוא מקרין החוצה פחד, משה רבנו נבעל מהפחד שנמצא באוג מלך הבשן, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תראה אותו, אל תפחד. אין לך מה לפחד. כי בידך נתתי אותו. שמעון בן נתנאל הירחת, אותו אתה לוקח כשאתה הורג את מלך הבשן, אתה הורג את אוג מלך הבשן, אתה לוקח אותו איתך, אז אין לך מה לפחד. הפחד זה לא נובע מריחוק, אלא ממה? כי נמצאת בו נשמתו של רבי שמעון בן נתנאל. רבותיי, בוא נלך הלאה. באה גמרא, מסכת נידה, דף סמך א', אומרת הגמרא, כתוב בפסוק אל תראה אותו, שואלת הגמרא, ממה הוא מפחד? מכדי סיחון ואוג, אחי הבו, סיחון ואוג היו אחים. דאו מרמר, סיחון ואוג בני אחיה בר שם חזאי הבו. האבא של סיחון ואוג קראו לו אחיה. הסבא שלהם קראו לו שם חזאי. מי זה שם חזאי? אלה היו שני מלאכים שירדו ואמרו לקדוש ברוך הוא שהם ירדו ולא יחטאו. קראנו אותם בפרשת שלח, קראנו אותם. הם היו מן הנפילים, אומר רש"י, שם חזאי ועזאל. השם חזאי הזה נולד לו בן, קוראים לו אחיה, ואחיה התחתן עם אישה, והאישה הזאת נולד לה אוג מלך הבשן, והוא היה בתיבה, תקוע בתיבה, מחוץ לתיבה עם שנורקל פנימה. כך אומרת הגמרא, סבכים קוף י' ג', נו ברוך השם. איפה הגיע סיחון? סיחון היה אח שלו, איך הוא נכנס לתוך התיבה? אומר הדס, כן, היא מבעלי התוספות, אחיה היה נשוי עם אשתו של חם, ובשעה שגירש אותה היא כבר הייתה מעוברת, וחם בנוח התחתן איתה. התחתן איתה והכניס אותה לתיבה, ומהניסויים האלה ברוך השם, אחרי שהיא לתיבה, היא ילדה בתוך התיבה את סיחון. אז הם היו אחים.
הסיחון נולד בתוך התיבה, ואוק אח שלו היה מחוץ לתיבה, כנראה אחרי שנולד, עשה לו שלום מחוץ לתיבה, והשגיח עלה מבחוץ. כל אופן, זה מה שכתוב בגמרא, עם דעת זקנים מבעלי התוספות. רבותיי, סיחון ואוג היה אחים, שואלת הגמרא, מה אתה פחד מסיחון, מאוג, ואתה לא פחד מסיחון? אומרת הגמרא, אומר רבי יוחנן ורבי שמעון בר יוחאי, מתשובתו של אותו צדיק אתה יודע מה היה בליבו. אמר, שמא תעמוד לו זכותו של אברהם אבינו, שנאמר, ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אמר רבי יוחנן, זה אוג שפלט מדור המבול. עד כאן רבותיי, דברי הגמרא. כל אחד שקורא את זה, שואל את עצמו שאלה. שאלה מתבקשת. רבותיי, איך אפשר להבין את זה? ממה אתה פחד? כי אוג מלך הבשן בא להגיד לאברהם אבינו, שלא תלקח בשבי. בראבו. אומרת הגמרא, דע לך, שכל מה שאוג מלך הבשן בא להגיד לאברהם אבינו, זה לא בגלל שהוא רצה שלא תישאר. מה הייתה המטרה? אומר המדרש, אמר אברהם זה קוניון, הוא קנאי ונוקם, ועכשיו אני אומר לו נשבע בן אחיך, הוא יוצא למלחמה, ומה יהיו כשיצא למלחמה? הוא יהרג, אני נוטל את שרה אשתו ומתחתן איתה. ברוך השם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שכר פסיעותיך אתה נוטל, שאתה מאריך ימים בעולם הזה, אבל שחשבת להרוג את הצדיק, חייך, שאתה רואה אלף אלפים וריבי רבבות מבני בניו, ואין סופו של אותו איש ליפול, אלא בידם, שנאמר ויאמר אליי, אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, מה? יש כאן חצי חצי. על המעשה הטוב שעשית, תקבל אריכות ימים בן פורת יוסף, תחיה עד גיל 900 שנה, 850 שנה. אבל על מה שרצית שהוא ימות, אני אראה לך מבני בניו, אתה תראה אותם באים ממצרים, 5 מיליון איש. אתה תראה אותם, ומי יהרוג אותך? משה רבינו. עד כאן דברי המדרש עצמו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה ששואל הדעת כני מבעלי התוספות, ואותו דבר שואל גם החזקוני, שניהם שואלים אותה שאלה. רבותיי, על מה נותנים לו שכר? על מה נותנים לו שכר? הרי כל מה שהוא רצה לעשות, רצה להרוג את אברהם אבינו. עד מה אתה נותן לו שכר? מה, מה? ולכן מה? אז מה? אז על הזכות שמה? שהמעשה שיצא ממנו, התוצאה הסופית מה הייתה? שיצא, הציל את לוט, ומלוט יצא אמון ומואב, וממואב יצרו את המואביה, ממואב דוד המלך, אז זה מגיע לו שכר. אתה חושב שבלעדיו לוט לא היה משתחרר? הקדוש ברוך הוא אין לו דרכים להציל את לוט? גלגל את הזכות. אז עכשיו אני רוצה לשאול את כבודו שאלה, ששואל החזקוני ודעסקנים בעלי התוצאות. אדם שחשב לעשות מעשה רע, ויצא לו מעשה טוב בסוף, מקבל על זה שכר או עונש? למה כבודו? שאלתי עכשיו סיפור, אוג מלך הבשן. עשה מעשה רע, הוא בא רצה לחסל את אברהם אבינו, בסוף יצא מזה טוב. מקבל על זה שכר או עונש? לא מקבל עונש? גוי אחד תופס יהודי, רוצה להטביע אותו פה בים שרתון. מכניס, אומר, אף אחד לא רואה, היהודי עושה ככה ככה, תופק לו את הראש בתוכו, היהודי עושה בלה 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 בלה, הולך לצאת החוצה, הולך להיחנק. הולך להיחנק, מגיע לו שכר עונש. רצה להרוג אותו, לא הצליח, מגיע שכר עונש. עונש. אבל היהודי כשעשה גלו גלו גלו, מצא למטה אוצר. יצא החוצה, אומר, תודה רבה לך ערבי, אם לא היית עושה גלו גלו, הוצאתי החוצה, 7 מיליון דולר. תודה רבה לך שעשית לי ככה. מגיע לו שכר או עונש? שואל את זה החזקוני ודעת זקנים מבעלי התוספות. מה הם אומרים? רבותיי, הולכים אחרי מחשבה, הולכים אחרי מעשה. אחרי מחשבה או אחרי מעשה? גם וגם. למה גם וגם?
כן, אז מה יקבל? את השכר יקבל פה. כן. אז מה אתה אומר? גם שכר וגם עונש. אתה יכול להביא לי ראיה? אוג, אוג זה הפרשה, אני מדבר חוץ מאוג. אתה לא מדבר על בלעם, אתה מדבר על בלק. טוב, בא דעסקיני מבעלי התוספות ומביא את הראיה שלו, אומר בפרשת שבוע הבא, אומר לא צריך הרבה זמן, פרשת שבוע הבא, מזמין עכשיו בלק את בלעם לקלל, אומר לו בבקשה תבנה לי שבעה מזבחות ואני רוצה להקריב עליהם פרים ואלים, הכל בסדר גמור. אומרים חז"ל, גמרא ביוריות דף י', גמרא סנהדרין, גמרא בסויטה, בשכר שהקריב בלק על המזבח 42 קורבנות, זכה ויצא ממנו רות המואביה. רבותיי, למה הוא הקריב קורבנות? הוא הקריב קורבנות לאיזה סיבה? מה הסיבה של הקרבת הקורבנות? כדי לקלל את ישראל, כדי שהקדוש ברוך הוא ישמיד אותם. אבל למעשה הוא הקריב את הקורבנות הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא? על מה שרצית לקלל תקבל, אבל מה שרצית שהקרבת לי קורבנות תקבל שכר. רות המואביה תצא ממך. ורות המואביה יצא ממנה דוד המלך, ומדוד המלך יצא שלמה המלך. אומרת הגמרא בסוטה, וכמה קורבנות הקריב שלמה המלך? אלף עולות הקריב שלמה המלך. אתה הקרבת 42, יבוא נכד, ייתן אלף. מה שאכל, שיחו, איך קוראים לו, עוג מלך הבשן, אלף ביום, זה הקריב למזבח אלף ביום. רבותיי, יוצא שאת המעשה צריכים לחלק לשתיים. על הדבר הטוב שלו יקבלים שכר, ועל המעשה הרע שלו יקבל עונש. רבותיי, אם אלה הדברים, הגענו לסיום, נחבר את הכל ביחד. שימו לב. משה רבינו מפחד מאוג מלך הבשן, הוא לא מפחד מסיחון. למה? כי לסיחון אין מצוות. הוא לא מהול, אין לו מצוות, אין לו שום דבר. הוא מפחד מאוג מלך הבשן, למה? כי א' כל הוא מהול, וב' הוא גם רץ לאברהם אבינו. יש הרבה סיבות למה מגיע לו. רבותיי, סיחון, הגיעו ג'וקים, הוציאו לו את העיניים. נכון? בעצירה הוציאה לו את העיניים. עוג מלך הבשן לא באו ג'וקים. מי בא? רבותיי, עוג מלך הבשן, אומרת הגמרא מסכת ברכות דף נ"ד עמוד א', הרואה אבן שביקש עוג מלך הבשן לזרוק על ישראל, צריך להודות ולשבח את הקדוש ברוך הוא. ברוך שעשה נס לאבותינו במקום הזה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. רבותיי, אומרת הגמרא במסכת ברכות דף נ"ד עמוד ב', עוג מלך הבשן רואה את עם ישראל מגיע. רואה את עם ישראל מגיע, מה הוא עושה? אומרת הגמרא, הוא בדק את מחנה ישראל כמה הם, אמר הגודל שלהם תלת הפרסה. תלת הפרסה זה 12 מילים. 12 מיל, 12 קילומטר, בן פורת יוסף. אומרת הגמרא, אקרטורה, הלך היה שם הר, בגודל של 3 פרסאות, 12 קילומטר, עקר אותו והרים על הראש, בן פורת יוסף. אוכל 1,000 שברים ביום הפציינט הזה. יכול להרים, הרים כאלה. מרים את ההר, מרים את ההר. נו, מה הוא מחכה? הוא מחכה שעם ישראל יגיע, מה עושה? יופ! זורק את זה עליהם, טרח מוריד את זה עליהם, אין עם ישראל, נגמר הסיפור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הייתי עלי קמצה ונקבועה, הביא ג'וקים. הפעם ג'וקים לא בעיניים, עכשיו הג'וקים בתוך ההר. בא הג'וקים, אכלו למעלה את ההר, נמלים, והנמלים, ירד לו זיפזיף בתוך העיניים. ירד לו זיפזיף, הוא מחזיק את ההר, ויורד לו מתוכו. נו, הוא ניסה לנער את ההר, שיפסיק לרדת לו אבק. עשה? טרח, אומרת הגמרא, ירד לו ההר על הראש שלו. ירד ההר על הראש, הוא ניתן להרים כדי לראות איפה ישראל. מה, יזרוק את זה פתאום לאבו דאבי? צריך לראות איפה הם. ניסה להרים, אומרת הגמרא, לא הצליח. למה? יצאו לו השיניים שלו. שיניים יצא לה החוצה, לא יודע אם התוכנות או האלה של הבמבה, אני לא יודע. יצאו השיניים החוצה, נתקעו בתוך ההר,
והוא לא הצליח לשחרר אותה, שנאמר, שיני רשעים שיברת, אל תקרי שיברת, אלא שרבבת, בראבו. הביא לו הקדוש ברוך הוא זה, ונגמר. נו, עומד בן אדם, עוד מלך הבשן, אמרו, הגובה שלו כמו מגדלי עזריאלי, עם הר על הראש, ומחכה ככה. נו, מחכה, לא ימינה, לא שמאלה. מגיע מוישה רבינו, רואה את עוג מלך הבשן, בלי לראות את הפרצוף שלו, כי הוא מחוסה עם ההר, השיניים תקועות בתוכו. אומרת הגמרא, מוישה רבינו הלך לקח גרזן. גרזן 10 אמות, 6 מטר גרזן. בן פורת יוסף, איפה יש כאלה גרזנים? איפה יש? גרזנים מיוחדים היה להם במדבר. גרזן, הולך מוישה רבינו, גובו 10 אמות, גרזן 10 אמות, ומשה רבינו נותן קפיצה 10 אמות. בן כמה הוא היה? ב-120 שנה. תנסו אתם בני 50 לקפוץ, אתה נופל בחזרה, קיבלת זעזוע מוח. משה רבינו לא נס לכו ולא קטע עינו 120 שנה. הופ! מרים את זה, טרח! מרים את זה, קופץ כמה? הוא 10 אמות, הגרזן 10 אמות ו-10 אמות. 18 מטר. איפה הוא הגיע לו? לקרסול. בן פורת יוסף. נתן לו מכה בקרסול. למה בקרסול? תן לו בבטן. לא הגיע, היה קופץ יותר גבוה. למה לא הגיע? למה בקרסול אמר, כל מה שמגיע לך שכר זה על מה? על הפסיעות שהלכת להגיד לאברהם, אבינו, על הפסיעות האלה, נא! הכניס לו מכה. למה? תן לו בבטן, הפסיעות הוא עשה דברים טובים עם הפסיעות. נתן לו מכה בפסיעות שלו. מה הוא רוצה כאן? רבותיי, אם היה לנו זמן, אז היינו צריכים בשבוע הבא, בעזרת השם, לדבר רק על הגמרא הזאת, ולבאר את הגמרא הזאת. הגמרא הזאת לוקח לבאר אותה. רשבו, מהרשו, דור השמוישה, 3 מבארים, גמרנו את השעה. אבל ללכת הביתה בלי פשט זה אין דרך. אז אני מבטיח לכם, הקדוש ברוך הוא יעזור, ייתן אריכות ימים לכולנו, עוד נדבר על הגמרא הזאת. אבל אני רוצה לקחת דרשה אחת ולבאר אותה ולקשור את סוף הפרשה עם תחילתה. ישנו ספר נפלא שנקרא המהרש"ם מבלזן. רבי שולם מורדכי הכהן שבדרון. זה שם הסבא של רב שולם שבדרון. בספר שלו, על פרשת השבוע, יש לו כמה ביורים על הגמרא הזאת. אני אומר לכם שוב, מי שרוצה לראות ביורים, יש ברשב"א, בעין יעקב, יש במהרש"א, יש הרבה מפרשים. אני רוצה לקחת רק את הביאור הזה של התחלת מרדכי. אומר בעל מחבר ספר תחלת מרדכי, משה רבינו מגיע עוג מלך הבשן ורואה את עם ישראל. מה הגודל של עם ישראל? 3 פרסאות. הרים הר שגודלו 3 פרסאות, ורצה לזרוק את זה על ישראל. מה הוא רוצה? כמובן שהדברים כפשוטם, אבל יש בתוך הפשט, יש גם דרש, יש גם עומק. מה העומק שכתוב כאן? אומר התחלת מרדכי דבר נפלא. חז"ל בגמרא מסכת שבת דף ח' אומרים שקבלת התורה מסתובבת סביב לספרה 3, שנאמר בריך רחמנה דיהיב אורייתא תליתא, נתן תורה משולשת, תורה נביאים וכתובים, לעם תליתא כהנים לוויים ישראלים, על ידי תליתא הכוונה למוישה רבינו שלישי לבטן, ביום תליתא שלישי לפרישה, ביחד תליתא חודש סיוון. יוצא שהתורה מה היא? הכל מסובב עם 3. בראבו. ראה עוג מלך הבשן שמה? שעם ישראל יש להם 3 פרסאות. פירוש הדבר שהם מוקפים, הכל אצלהם מסובב מסביב לספרה 3. אבל אמר עוג מלך הבשן, אני ארים הר כדי לעקור את הזכויות שלהם. איך עוקרים עם ההר את הזכויות? אומר המהרש"א מבלזן, דבר נפלא. ההר הזה מסמל את מה שהגמרא שם, 2 שורות אחר כך אומרת. והתייצבו בתחתית ההר, אומרת הגמרא, מלמד, שכפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית, ואמר להם, מקבלים את התורה מוטב, ואם לא, שם תהיה קבורתכם. אמר עוג מלך הבשן, ריבונו של עולם, אני לא מבין. מה אתה כל כך מתרגש מהם? למה הירחת ליטאי, עם תליטאי, בחודש ליטאי, די תליטאי, 3, 3, 3?
למעשה, אומר לו עוג מלך הבשן, הם לא רצו לקבל את התורה. הם אמרו נעשה ונשמע על מה? על תורה שבכתב. הגיעו לתורה שבעל פה. עכשיו הם לא רצו. לקח את ההר וקפית עליהם. אמר לו עוג מלך הבשן, ריבונו של עולם, בוא אני רוצה להגיד לך מה שאומרים אומות העולם. אם היית כופה עלינו הר כגיגית, גם אנחנו מקבלים את התורה. הם לא קיבלו את התורה. התורה שבכתב אמרו לך כן. התורה שבעל פה הייתי צריך להרים הר. ריבונו של עולם, אם היית מרים עלינו הר, גם אנחנו היינו זוכים בזה. עד כאן הספר תחלת מרדכי. אומר הספר תחלת מרדכי, דבר נפלא ביותר. מה הוא רצה? מה הוא רצה? אני לא הבאתי את המדרש, הוא לא מביא את המדרש הזה, אבל הוא מתכוון ודאי למדרש הזה. המדרש בסוף פרשת, סוף פרשת כי תישא כמדומני, שמות רבה פרשה מבית, שואלים חזל, כמה זמן אחרי מעמד הר סיני היו ישראל עם הקדוש ברוך הוא? אחד אומר 11 יום, אחד אומר 30 יום, מדרש שלם. אחד אומר, עוד בעודם במעמד הר סיני, אמרו נעשה ונשמע, והראש שלהם איפה נמצא? בחטא העגל. הם אומרים נעשה ונשמע, אבל הראש שלהם איפה נמצא? בחטא העגל. בא עוג מלך הבשן, הוא אומר, ריבונו שלם, אני לא מבין, מה הבעיה שלי? מה הבעיה שלי? אתה אומר שאני הלכתי פסיעות בשביל מה? בשביל לבשר לאברהם אבינו, אני למעשה, מה קרה? ניצל מזה דוד המלך. אבל מה אתה אומר? אבל מה הייתה המחשבה שלך? מה הייתה המחשבה שלך? שאברהם יארג ותיקח את שרה. אז ריבונו שלם, תגיד לי, הולכים אחרי מחשבה או הולכים אחרי דיבור? תגיד לי אתה. הולכים אחרי מחשבה או אחרי דיבור? מה התשובה? הולכים אחרי דיבור. הראיה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע. איפה היה הראש שלהם? בחטא העגל. יוצא שהראש שלהם בעגל והם אומרים נעשה ונשמע. אז אחרי מה אתה הולך? אחרי הדיבור. אני אמרתי לאברהם אבינו, תדע לך, לוט נלקח בשבי. מה היה אצלי במחשבה? להרוג את אברהם, לקחת את שרה. אז תחליט אחרי מי אתה הולך, אחרי מחשבה או אחרי דיבור. בא כאן עוג מלך הבשן והשתמש בכפיית הר כגיגית להורות לקדוש ברוך הוא, הנה הם בעצם לא רצו. למה? קיבלתם כאילו את התורה כי כפית עליהם. אם היית אומר את זה לאומות העולם, הם גם היו מקבלים. אלא מה? אומר עוג מלך הבשן, תזכור שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אבל הראש שלהם היה בעגל. אם ככה רבותיי, מסביר באופן נפלא את תחלת מרדכי. אומרת הגמרא, עתי קמצי, הגיעו נמלים ואכלו את ההר. מה זה קמצי? כולם אומרים נמלים, אכלו את ההר. למה נמלים? אז המפרשים אומרים, זה כוח הפה. נמשלו כנסת ישראל לתולעת, מה תולעת? אין כוחה אלא בפה. אף ישראל אין כוחה אלא בפה. אומר הספר תחלת מרדכי, אמר הקדוש ברוך הוא לעוג מלך הבשן, דע לך, זה שבחרתי בעם ישראל, זה לא רק בגלל נעשה ונשמע, אלא בגלל הענבה שבהם, שנאמר, לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. אז למה הוא בחר בכם? אומרת הגמרא בחולין פיתת, אומר הקדוש ברוך הוא, חושקני בכם, אפילו בשעה שאני משפיע עליכם גדולה, אתם ממעטים את עצמכם. נתתי גדולה לאברהם אבינו, אמר, אנוכי עפר ואפר. נתתי גדולה למשה ואהרון, אמר ונחנו מה. נתתי גדולה לדוד, מה אמר? ואנוכי תולעת. יוצא שדוד המלך היה כתולעת. חשבתי לומר, על פי הדברים האלה, רבותיי, את מי עוג מלך הבשן הציל? הציל את לוט, שמלוט יצא רות, ומרות יצא דוד. מה אומר דוד? ואנוכי תולעת. עתי קמצי! שלח הקדוש ברוך הוא תולעים שיורידו עליו את ההר. מה אתה טוען? שהצלת את לוט, שיצא ממנו דוד המלך. זה הזכויות שלך. מביא הקדוש ברוך הוא את ואנוכי תולעת את דוד המלך שיוכל את ההר הזה, יוכל את התולעת את ההר, והר ייפול לו על הראש. מה המטרה של זה? פשוט מאוד. רבותיי, נוכל להבין בסייעתא דשמיא. אומר התחלת מרדכי, ובעצם כוונתו של עוג מלך הבשן הייתה לעורר את חטא העגל. זה מה שהוא רצה.
מה הוא רצה להרים הר? הגמרא אומרת שהר נקרא עבודה זרה, שנאמר על ההרים הרמים ותחת כל עץ רענן. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, הר הכוונה לעבודה זרה. הרים הר! למה הר? לעורר את העניין של חטא העגל. ההר הזה בתלת הפרסי. מה זה תלת הפרסי? יש להם שלוש דברים היה בחטא העגל. מה היה? ויקומו לצחק. מה זה ויקומו לצחק? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הרים את ההר עבודה זרה ואמר ריבונו של עולם, באלה אתה בוחר? באלה אתה בוחר שעשו את העגל? באלה אתה בוחר? אז מה עושים? רצה לזרוק את זה עליהם, ריבונו של עולם, עובדי עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, מה אתה בוחר בהם? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא תולעת, שתולעים שאכלו את ההר. אומר המהרש"א מבלזן, איך נפתחת פרשת השבוע שעוסקת באוג מלך הבשן? בפרשת פרה אדומה, אומרת התורה, צריכים לקחת עץ ארז ואזוב ושני תולעת. למה שלושה דברים? אומר רש"י בשם רבי משה הדרשן, שאם הווה וחטא כארז, יביא תולעת ואזוב וינמיך את עצמו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, נתתי להם כפרה על חטא העגל. מה הכפרה על חטא העגל? נתתי להם עץ ארז ואזוב ושני תולעת. אומר רבי משה הדרשן, בזה שמנמיכים את עצמם, זה הכפרה על חטא העגל. יוצא שפרשת פרה אדומה, שמתחילה את הפרשה, מסתיימת עם עוג מלך הבשן, והכל מחובר ביחידה אחת. ברוך השם בסייעתא דשמיא, עברנו היום את ראש חודש תמוז, יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה, ויהי רצון שהחודש הזה יהפוך לנו לששון ולשמחה, במהרה בימינו אמן ואמן.